אז אני אלעד, ולאלעד, למרכז ליוגה טיפולית, הגעתי לפני 5 שנים, הגעתי די שבר כלי. זה היה בעקבות זה שפתחתי עסק, הוא היה בתחילת הדרך שלו, והכנסתי לאיזשהו מדרון חלקלק של חרדות, של חוסר שינה, של צרבות, של חוסר שקט, ברמה של חוסר תפקוד. היה לי מאוד מאוד קשה לתפקד ביום יום, עד שהגעתי למצב שאפילו בלילה, בגלל כל החרדות והדאגות, אני כבר לא מסוגל לישון. ואז עמדו בפני שתי אופציות. האחת זה לקחת כדורי שינה, מה שמאוד לא רציתי, כי ידעתי שזה לא יפתור את הבעיה, וגם אני פחדתי מאוד מהתמכרות. והפתרון השני הוא לחפש חלופה אחרת, וכך חיפשתי בגוגל פתרון טבעי, והגעתי למרכז ליוגה טיפולית. ומאז אותה נקודה שהגעתי, החיים שלי השתנו לגמרי. קודם כל ברמת החרדות, אז אלעד לימד אותי איך ברמה פיזית לשחרר את החרדות, להקל על החרדות, פתאום יכולתי לישון בלילה כמו שצריך. הוא לימד אותי איך לשנות את התזונה שלי שמסתבר שהייתה נוראית. והכי חשוב, למדתי במהלך התרגול כאן, איך ברמה המנטלית להביט על הדברים, לשחרר את החרדות, להסתכל על הדברים בצורה יותר מפוקחת ויותר שלווה. ומאז קרה דבר מדהים. קודם כל, ברמה האישית, איכות החיים שלי השתנתה מהקצה אל הקצה. אני יושן טוב, אני חי טוב, אני נהנה, אני מחייך. וכמובן שגם ברמה העסקית, ברגע שברמה האישית התחלתי לתפקד כמו שצריך, אז גם ברמה העסקית דברים השתנו מהקצה אל הקצה. וכמובן שמאז אני מקפיד כל שבוע להגיע לתרגול יוגה. והתרגול הזה באמת משנה לי את החיים גם ברמה הפיזית, גם ברמה התזונתית, גם ברמה המנטלית. וכמובן זה הרבה בזכות אלעד, היכולת שלו להכיל, להבחן, ללוות, וכמובן לתרגל יוגה גם ברמה התפיסתית וגם ברמה הפיזית. אז תודה ענקית.